אתה קורא? את הספר על הקטר הקטן. הוא הביא מתנות יום הולדת, ומחר זה יום ההולדת שלי. קטר קטן שמביא מתנות? ודאי שאינך מאמין לזה. דווקא כן, הקטר יבוא. חבל על הזמן שלך, אריק. לא יגיע לכאן שום קטר שיביא איתו מתנות יום הולדת. הוא יבוא. אני בטוח בזה. אני בטוח בזה. אני בטוח. אני בטוח בזה. זלל תולעים ירוקות? כן. אם כך, העבודה תעביר לך את העייפות. בוקר טוב לך, מתי. קטרים חדשים כמוני לא צריכים להתעורר כל כך מוקדם, זה הורס לנו את המנוע. הורס את המנוע? איזו שטות! מה אתה מבין בזה? אתה הרי לא יותר מקטר קטן שמעביר את הרכבות האמיתיות ממסילה אחת לאחרת. היי, מה זאת אומרת רכבות אמיתיות? הפסיקו לקשקש, אסור לבזבז רגע! ומהי המשימה שאתה רוצה שאעשה במהירות ובמיומנות? קח את רכבת הנוסעים לעיר הסמוכה שבעבר להר. ראה זאת כסגור, סבא. רוני, אבל לכאן את השאר. קדימה, דן. תיזהר שלא תפוצץ את הכיתור שלך. אל תצחיק אותי, כבר גררתי דברים כבדים ממך. וואו, רוני קם היום בהרבה מרץ. באמת,
קטן, הפסק את העשן הזה. אני אשתדל, לאן היום המנהל? אתה רואה את רכבת המסע ההיא? קח אותה לעיר שמעבר להר. אין בעיה, המנהל, לחזור בן רגע. לא! רוני, היכן הקטר שמוביל חלב? אתה בטוח שלא שכחת את יהושע? אני לא רוצה להעיר אותו. אבל יהושע מושך את רכבת החלב. לא היום. יש לי רעיון מבריק. אתה עדיין מנסה להוביל רכבת משלך? ודאי. בשביל זה אני קטר, נכון? הרגע, ילדון יקר, אני בעדך. האמת היא שלא הייתי מתנגדת אילו היית גורר במקומי כמה קרונות. קמתי הבוקר עם התכווצות נוראית בכתף. אבל גם תורך יגיע. תודה רבה, סוניה. קדימה, יהושע, תזיז כבר את קרונות החלב. אין בעיה, אני בדרך. מה אתה חושב שאתה עושה? אל תתרגז, מגדל, אני אגרור אותם. אתה קטן מדי. ומה אתה מבין בזה, בול עץ שכמותך? רוני לא קטן מדי. אינך מפחיד אותי? ומה יש לך בשבילי היום, מגדל יקר? קרונות שלמים של משחקים ומתנות. כמה נפלא! זו רכבת יום ההולדת, אבל היא ריקה. רולו, הליצן מעמיס אותה עכשיו, אז כדאי שתזוזי. כן, המפקד. אל תדאג, רוני. יום יבוא וגם לך תהיה רכבת משלך. אני מקווה שאת צודקת. אני בטוח שאת צודקת. מוכנים לצאת לדרך? מוכנים ומזומנים, רולו. כולכם לעלות. הם לא יצליחו להיכנס. בילוני! טנדי פנדי! אני כאן! יואב, הכל בסדר? ריקי! גרוני, גם תורך יגיע. אני מאוד מקווה. לכבוד הוא לי, כלומר, אני שמח להודיע לכולכם ש... כלומר, הגיע הזמן ל... הגיע הזמן לזוז! קדימה! לדרך! אני יכולתי לעשות זאת. אתה עדיין חולם על הרכבת? מתי תתבגר כבר, אריק? הביא אותי כבר. זה ממש טיפשי, הרכבת הזאת לא קיימת. ודאי שהיא קיימת, והיא תבוא אליי. אני בטוח בזה. Oh.
רגיל. אוף. למה עצרנו כאן? כן, למה עצרנו באמת? אין לי מושג. לפתע הרגשתי כאב חד ונעצרתי. אני כל כך מצטערת. ידעתי, ידעתי. כעת לעולם לא נצליח לעבור את ההר. כואב לך? לא, קופי, זה לא כואב, אבל אינני יכולה להמשיך לנסוע. בתור המנהל, כלומר הליצן הראשי, זאת אומרת הממונה על רכבת המתנות, כדאי שחפש עזרה, כלומר אמצע עזרה. אוץ'. אני חושבת שכדאי שאצפור לעזרה. יש לי רעיון, אולי כדאי שתצפרי לעזרה. טו טו טו. רוני, משהו קרה שם! סוניה, מאותתת שהיא בצרה! רופא! רופא! סוניה בסכנה! היא זקוקה לעזרה! אסור לאבד אף רגע. תאמרי, טו... טו... ובכן, יש כימות קל בידית המסובבת. את היא בסדר, אבל את חייבת לנוח היום. אבל אדוני הרופא, אנחנו חייבים להמשיך בנסיעה ולעבור את ההר, כי יש ילדים שמחכים למתנות יום ההולדת שלהם. אני מצטער, אבל אני חייב להחזיר את סוניה לתחנה שלנו. אבל... עצור קטר אחר, כולם עוברים מכאן. כן. מתי ודן אמורים להגיע לכאן בכל רגע. נכון, כמובן, זה בדיוק מה שנעשה. התכוונתי להגיד זאת. אני יודע שתכף יגיע לכאן קטר, אני בטוח בזה. אני חושב, אולי, בבקשה. רואים? אמרתי לכם, נכון שאני גאון? אתה פשוט בר מזל. עצור! עצור בבקשה! עצור! מה אתה חושב שאתה עושה? אני, הם, אנחנו... או, הליצן הזה מנסה לומר שהרכבת שבה נסענו התקלקלה, וילדים רבים מעבר להר מחכים למתנות יום ההולדת שהבאנו להם. לכן אנחנו מבקשים ממך לעזור לנו להסיע עליהם את הקרונות. כן, כן. בדיוק שאני אגרור אתכם. כרגע סיימתי להסיע עשרות נוסעים מכובדים לעיר שמעבר להר. הנסיעה הייתה בטוחה וחלקה, אני נסעתי במהירות ונהנתי מהנוף. הנוסעים שלי ישנו בנוחות מרבית, ואחרים אכלו בקרון המסעדה, אכלו ונהנו. אז שאני אוביל צעצועים, הצחקתם אותי, הצחקתם אותי, הצחקתם אותי, הצחקתם אותי, הצחקתם אותי. לעולם לא נצליח. אני בטוח שיש עוד קטרים מלבדו. מההתחלה ראיתי שהוא לא היה הקטר המתאים. זה נשמע קטר מושלם למשימה! עצור! הולו, היזהר שלא תיפגע! עצור מיד! עצור! בקלי קלות! בעצם לא כל כך. היי, מה אתם רוצים, ליצנים? הקטר שלנו נפצע וחזר לתחנה. ילדים רבים מחכים למתנות יום ההולדת שלהם שנמצאות על הקרונות שלנו. אם תגרור אותנו, כולם יהיו מאושרים. רוצים שאגרור אתכם? הקשיבו אליי. רק הבוקר גררתי רכבת מסע שהכילה מכבש דפוס יקר ערך שממנו יודפסו ספרים ועיתונים לבני אדם משכילים. אני קטר מאוד חשוב, ומובן שלא אשפיל את עצמי ואגרור אתכם. מובן שלא, מובן שלא, מובן שלא, מובן שלא, מובן שלא. נו, אמרתי לכם שלא נמצא שום קטר שיעזור. ודאי שנמצא. מה פתאום?
פתאום. אנחנו נמצא. אין סיכוי. תראי. אל תקשקש. זו רק התכווצות והיא תחלוף עד מחר. מסכנה סוניה. כן. וזו ההזדמנות שלך. ההזדמנות שלי? לרכבת. נכון, לרכבת. מגדל? מה אתה רוצה? תן לי בבקשה לגרור את רכבת המתנות. אתה באמת רוצה לעשות את זה, אה? כן. אני רוצה. אני חושבת שהוא מסכים. לעולם לא. אין זמן, אתה קטן מדי. לעולם לא. לא, לא, לא. לא יעבור מפה עוד שום קטר. יעבור. לא יעבור. יעבור. לא יעבור. שמעת ליצן מגודל? אין עוד קטרים. סלחו לי בבקשה. כן, כמובן. לא יעבור. כן. לא. כן. לא. כן. לא. כן. לא. היי, תהיה בשקט, אנחנו מנסים לדבר. לא יע... קטר! קטר! אנחנו זקוקים לקטר. שיקח אותנו מעבר להר. בבקשה. הקשב אליי. כן, אולי תוכל, מה שהם אמרו, כן. כמובן. בשמחה. היי, יופי. כן, אשמח לעשות זאת, אבל... אבל? אבל אני זקן מדי בשביל עבודות כאלו, ואין לי די כוח לעבור את ההר. מצטער. הזדקנתי. הזדקנתי, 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 הזדקנתי. לא היה לי די כוח, רוני. אם לך אין כוח, ודן ומתי אינם מוכנים, אז אין להם שום קטר. אבל אתה יכול. כן, נכון, אני. שום המגדל תישן במנוחה, לה לה לה. כמו שאמרתי, אין עוד קטרים. אוי לא, כעת לעולם לא נגיע. או, הרגעי רקדנית קטנה. אם נפסיק לקשקש ולבכות ונתחיל לצעוד, יש סיכוי שנגיע בימים הקרובים. אבל מה אתם נכנעים? הקשיבו עליי, מי שנכנע, כלומר, מי שזוכה, לעולם לא, זאת אומרת, מנצחים, מנצחים לעולם לא נכנעים. אל תאמין לסיפורים. ובכלל, איפה נמצא קטר? אני מוכן לנסות. איזה יופי. עכשיו יש לנו קטר הנשיא שחושב שהוא יצליח. כן, אצליח. כן אצליח. אם אתה פוחד מכישלון, קום תתייצב מולו על שתי רגליך. אם מסביבך יש בלגן היום, אל תיכנס, אל תהיו מפניך. אם תאמין בעצמך, אז תיווכח שבכל תצליח. אצליח, כן אצליח. אין שום פסגת הר שלא תכבוש, וכל נהר תחצה בלי קושי, וכל חלום שתחבוץ יוגשם אם תרצה. בכל אתה תצליח, וכלום לא יעצור. מדי, לעולם לא תצליח. כן, אצליח. אתה תצטער. אל תתייאש, קטר קטן. אני חושב שתצליח.
מדי, לא תצליח להחזיק מעמד בסערה, לא, לא תצליח. אני בטוח שאצליח. הלוואי שתבוא. הצלחתי! כולנו יחד הצלחנו! היי!